אנחנו הישראלים קיבלנו איזשהו תמריץ, מי שמתחסן בחיסון שלישי, יימנע ממנו בידוד של שבוע לפחות, כשהוא חוזר מחוץ לארץ חזרה הביתה, ורק תידרש תשובה מבדיקה אחת של PCR, וזהו. אבל מה קורה עם תיירות נכנסת? אין דבר כזה. כבר מאז תחילת הקורונה, יוסי פתאל, מנכ"ל לשכת מארגני התיירות הנכנסת, שאנחנו מדברים איתך לא מעט. שלום יוסי, שוב. שלום וברכה. שלום, שלום. אני לא שלום אבל לעשות שיחה שמחה. בוא ננסה, יש איזה ככה יש כיוון? זיק, אבל יש רק זיק וגם הוא די מרגיש. ממש עכשיו לפני השידור, קיבלנו הודעה שיהיה ניתן להביא קבוצות של תיירים במבנה הפיילוט שהיה לפני זה, כל כך הרבה מגבלות, שאני לא יודע מה באמת מצליח להביא. תזכיר לנו מה זה המבנה הזה. היה פיילוט מאוד מוצלח, הבאנו במסגרת ניסוי שעשו משרד התיירות ומשרד הבריאות כ-10,000 תיירים, שנעו בצורה מפוקחת, מנותרת, מבוקרת, אפס תקלות בריאות, אפס מוחלט, ובכל זאת החליטו לסגור את הפיילוט הזה, ונכון לכרגע, תיירים לא יכולים להיכנס. אני אומר את זה הרי כזה שבכל חודש, בכל זאת נכנסים כ-50,000 זרים שהם תיירים לכל דבר ועניין, לביקור המשפחות ואנשי עסקים ומשלחות שהם לא כפופים לשום פיקוח וניהול ובדיקות וכו'. והפסיקו את הפיילוט הזה. מתחיל עכשיו לחץ גם של ראשי הערים בפריפריה. בסוף ספטמבר התרוקנו כל אתרי התיירות. אגב, יוסיף התאל, מישהו יודע, שנייה, מישהו יודע מה מכניסים אותם 50,000 אנשי עסקים, כל מיני אנשים אחרים שמנית כאן, יודעים אם נכ... אף אחד, לא יודעים. יודעים מה לא. אומרים לחיות לצד הקורונה, ומסבירים מה לא לעשות כל הזמן, במקום לתת הנחיות רק איך כן. נכנסים 50,000, נכנסים עוד 130,000 פלסטינים, לעבוד כאן מדי יום, כן. אף אחד לא יודע עליהם שום דבר. ה-10,000 שאנחנו הבאנו ורוצים להביא עוד, אנחנו הזיק אלקטרוני שלהם. ועדיין הכניסה אסורה. עכשיו קיבלנו איזושהי הודעה, שאנחנו צריכים ללמוד אותה, שתחודש שהפיילוט הזה, הוא גם דורש בדיקה. על כמה אנשים מדובר כשאתה מדבר על הפיילוט הזה? עכשיו שיחדשו, אני לא יודע. אתה לא יודע? אני יודע שהיה בפיילוט ש... שעבר, זה כלום לשום דבר, 10,000 בחודשיים, כן. שלושה, אבל הפריפריה ללא תיירים תדרוש פיצויים, ואין סיבה שישראלי שחוזר למדינה כתומה, תייר שמחוסן בדיוק כמו, הוא לא יכול לחזור איתו. כן, טוב, שלושה חיסונים עוד אין, זה, לא, לא, אנחנו הראשונים. גם לגבי ישראלים זה שאם מחוסנים רק בשתי זריקות, כן. שהתוקף של הזריקה האחרונה יהיה לא יותר משישה חודשים. נכון. ונכון גם לגבי תיירים. נכון. טוב, בוא נצרף אלינו, אני מזמינה אותך להישאר איתי את מיקי מלכה, יושב ראש אגודת מורי הדרך, שזה סיפור מאוד מאוד עצוב. אנשים שבעצם יושבים בבית כבר כמה זמן, מיקי? החל ממרץ 2020, כולנו מכירים את זה, כולנו התיישבנו בבית באותה תקופה. מדהים. ומה, כי איך אתה חי, סליחה על השאלה? נגיד לך, אני מייצג כרגע כאגודה, אנחנו מייצגים שלוש קבוצות מרכזיות לתיירות, גם תיירות פנים, גם תיירות נכנסת וגם תיירות חינוכית. התיירות פנים בסך הכל כרגע מאוששת, אני רוצה להתרכב ברשותך בתיירות הנכנסת. בבקשה. אנחנו מורה לדרך שעוסקים בתיירות פנים, אנחנו קצת בסדר איתם, אני שם אותם בצד, אני רוצה להתרכז כמו שיוסי ככה איתי קודם, את התיירות הנכנסת. וכשאומר יוסי פתאל שיש איזה מסתמן איזשהו פתרון, והוא לא יודע כמה אנשים, כמה תיירים ייכנסו, זה איכשהו יכול להסביע את רצונכם, כלומר אתם תהיו מרוצים מזה, במתכונת הקודמת, כמו שהיה הפיילוט הקודם, זה בסדר נגיד? בואי נדבר ככה, קודם כל יוסי הוא ראש הלשכה שלנו, איש יקר שעושה לי שאיננו, שעוזר איתנו ועובד איתנו ביחד מול הרשויות בצורה נהדרת. הפיילוט שהיה לנו בחודש יולי גם יוליס, יוסי סיפר לכם את הנתונים, נתונים של כמה אלפים, זה נתונים שהם כלום, שהם שום דבר, אם אנחנו מדברים על אוכלוסייה של כ-3,000 מורי דרך, שעוסקים אך ורק בתיירות נכנסת, והם כולם מחודש מרץ 2020 יושבים בבית, בלי יום אחד של עבודה, ואנחנו כרגע מדברים על שנה וחצי, וביולי 2021
בעצם החמיר את המצב כאשר בעצם הייתה החלטה לבטל אפילו את דמי האבטלה לאותה מורה דרך שהם מתחת לגיל 45, אז אנחנו מוצאים היום שיש לנו לבעתיד משהו כמו 1,000+ מורה דרך, שכל עיסוקם בתיירות נכנסת. כמה אנשים, כמה מורי דרך היו קודם, כלומר כמה נטשו? ב-2019, שיאה של התיירות שבה כולנו התגיינו ב4.5 מיליון תיירים, שמתוכם בערך כמיליון ומיליון וקצת יותר, בעצם הגיעו לכאן באמצעות מורי הדרך. מורי הדרך הם אלה שהיו, שהלוו את הקטליזטור לתיירות הנכנסת, הם אלה שבעצם יצרו את הבסיס, הם אלה סטארטר של המנוע. 100%, כמה היו וכמה נשארו, כמה נשארו בדרך? היו 3,000, יש לנו עדיין 3,000 מורי דרך, שהם כרגע נמצאים במצב של סטנדביי, כאשר מתוכם, אלה שמעל גיל 45 עדיין איפשהו, אנחנו יכולים לראות אותם כשהם מצליחים להתקיים. טוב, ואלה שמתחת לגיל 45? אלה מתחת לגיל 45, אנחנו מדברים על מעל 1,000 מורי דרך, שהיום ראשון לספטמבר, החודש השני, שבה הם פותחים את חשבון הבנק ורואים אפס, אנחנו בערב ראש השנה, והם בלי פרוטה שחוקה לתוך הבית, אנחנו במלכוז קשה, כבד, ויש לנו רק משפט אחד, היום, כשאני מדבר איתה, חברים שלי במועצת עבודת מורי הדרך, נמצאים בבתים של אנשים עם חבילות לחג, חבילות של פריזות מזון לחג לטובת מורי הדרך, שנמצאים כרגע במצוקה הכלכלית. הבנתי. מיקי מלכה, יושב ראש אגודת מורי הדרך, תודה רבה מיקי ושתהיה שנה טובה בכל זאת. תודה לך, תודה. טוב, אני חוזרת אליך יוסי פתאל, מנכ"ל לשכת מארגני התיירות הנכנסת. מה עושים באמת? יש פה קבוצה של אנשים שהם מתחת לגיל 45, אז זה הסידור החדש של שר האוצר. אלה שמעל יש להם עוד קצת אורך נשימה, אבל אנחנו שומעים שיושבים אנשים עם חבילות מזון, כלומר, כזה מצב עוד לא היה. זה באמת ממש עצוב, זה מה שאנחנו עושים היום אגב, אנחנו רק אוספים שמות ומעבירים חבילות מזון לאנשים שלא מרשים ללכת, לא מרשים ללכת לעבודה בהוראת מדינה, הלאימו לנו את העסקים ובכל זאת מוצאים את הדרך. אני לא רוצה לדבר על העוולות של רשויות המיסים שאנחנו רשומים אצלם ככאלה שהעסקים שלהם נסגרו ולכן דורשים איתנו את כל הכספים של חוק הקורונה בחזרה וכיזזו. כן, דברים שבאמת הם לא עומדים בקנה אחד עם ההיגיון. שורה התחתונה, יוסי, בוא נסכם. אנחנו מיואשים. סימן קריאה. תודה רבה, יוסי פתאל. תודה לכם. להתראות. שלום, שלום.